בעצם מה שראינו ברגעים האלה זה רגעים של איחוד מחדש, reunion, קוראים לזה בפסיכולוגיה. זה רגע נורא משמעותי, זאת הסיבה שכנראה אנחנו כל כך מתרגשים ממנו. בפסיכולוגיה יש מושג נורא חשוב שנקרא התקשרות, attachment, הנטייה של התינוק לחפש את הקרבה של ההורים שלו ולהרגיש מוגן ובטוח ולהיות רגוע בנוכחות של ההורים שלו. זה שיש כל מיני סוגי התקשרות לרובנו, תודה לאל, יש התקשרות בטוחה, אנחנו בטוחים ליד ההורה שלנו, ויש עוד וריאציות לא כל כך טובות של סוגים של תינוקות וילדים שלא נרגעים ליד ההורים שלהם, ואז יש להם כל מיני סוגים של התקשרות לא בטוחה, נמנעת, חרדה, לא דרכים לבדוק התקשרות בצורה מאוד קלאסית בפסיכולוגיה, זה ניסוי, זה סוג של בדיקה שנקראת הסיטואציה הזרה. בעצם מה שקורה בסיטואציה הזאת זה שלוקחים ילד יחד עם אמא שלו בדרך כלל. אחד הדברים שבודקים בניסוי הזה זה באמת האם הילד מצליח